מלחמה זה נורא! מלחמה זה נורא! מלחמה זה נורא! חוץ ממלחמת השחרור! מלחמה זה נורא! חוץ ממלחמת השחרור! מה? מלחמת השחרור, קום המדינה! איך היינו מקימים את המדינה בלי מלחמת השחרור? מלחמה זה נורא, חוץ מלחמת השחרור בששת הימים. מלחמה זה נורא, חוץ מלחמת השחרור בששת הימים. מלחמת יום כיפור זה הייתה מלחמת אין ברירה. הם התקיפו אותנו. ומה עם מבצע קדש, מלחמת שום הגליל, מלחמת המפרץ לא דיברנו. מוות לערבים, מוות לערבים, מוות לערבים.